אני הולך לעשות אנבוקסינג למקלדת שקיבלתי במתנה ולהשוות אותה למקלדת הישנה שלי ולבדוק איתכם האם מקלדת גיימינג זה משהו ששווה להשקיע בו כסף. ההשוואה תתבצע לפי מספר קריטריונים, נוחות ועיצוב, פיצ'רים מיוחדים, מחיר ותמורה, וכמובן חוויה לטווח הארוך. ואם אתם אוהבים סרטונים מהסוג הזה, אשמח שתגיבו לי בתגובות למטה, ואם אתם נהנים מהתוכן שלי ואוהבים אותי, אשמח שתירשמו לערוץ, תפעילו פעמות, שימו לב לסרטון הזה, וכמובן תצטרפו לשם את הדיסקורד שלי. אני עושה שם הרבה פעילויות והרבה פרויקטים עם הצופים שלי, ואם יש פה צופים שהם מאוד תכונים, אשמח שתצטרפו לחברי המועדון שלי, זה ממש יעזור לי מאוד, וכמובן לחברי המועדון יש הטבות מיוחדות, אתם תוכלו לבדוק אותם למטה בתיאור של הסרטון הזה, ובלי לחפור לכם יותר מדי, בואו נתחיל בסרטון. מה שאתם רואים פה זאת המקלדת שהשתמשתי בה בשנה וחצי האחרונות. החניונית מראות קשים. וזאת המקלדת החדשה שלי, GMMK3 של חברת גלוריוס, ואני הולך לעשות אנבוקסינג למקלדת החדשה שלי ולהציג לכם את הדברים שמביאה איתה והיתרונות ולגלות איתכם האם המקלדת הזאת שווה את המחיר שלה. אנחנו נתחיל עם המקלדת הישנה. המקלדת שייכת לחברת מייקרוסופט, זו מקלדת מסוג ויירלס מייקרוסופט 3050. נתחיל מהחסרונות. נתחיל מהבעיה הגדולה ביותר במקלדת הזאת, וזה הגודל שלה. גודל המקלדת עומד על 46 על 20 סנטימטר, ומקלדת בגודל כזה יכול לתפוס המון שטח בשולחן העבודה שלכם. החיסרון השני במקלדת הזאת היא המקשים, ולדעתי האישית זה אחד מהחיסרונות הגדולים ביותר במקלדת הזאת. והסיבה לכך היא ספציפית המקשים העליונים, מקשי F12, שהם מאוד אבל מאוד קטנים. ובתור שחקן מיינקראפט שמשתמש הרבה במקשים האלה, זה מאוד לא נוח וגם יוצר הרבה בלבול. בעיקר עם המקש הספציפי הזה. המקש עם סמל המכתב שאתם רואים פה זה המקש הבעייתי ביותר במקלדת הזאת. מהסיבה שאם אתם לוחצים עליו הוא פותח את חלון האוטלוק, שזה משהו שלאף אחד לא אכפת ממנו באמת. אבל דמיינו באמצע המשחק במקום ללחוץ Escape או F1 אתם לוחצים על המקש הזה ופתאום נפתח לכם חלון רנדומלי שמופיע באמצע משחק חשוב, או באמצע משהו חשוב שאתם עושים במהלך המשחק שלכם. זה מאוד מעצבן, וזה קרה לי הרבה פעמים. בנוסף, גודל מקשי F12 ו-Escape נורא קטנים ביחס למקשים האחרים. רוב מקשי המקלדת הם בגודל נורמלי והם מאוד נוחים ללחיצה, למרות שזו מקלדת משרדית מאוד פשוטה. אבל המקשים האחרים ומקשי ה-F12 וה-Escape שהם נורא מקשים חשובים לשחקן מיינקראפט וגם לשחקנים אחרים, מאוד קטנים ומאוד מבלבלים, כי יצא לי הרבה פעמים שהתבלבלתי בין המיקום של מקשי F12 למקשים המאוד עליוניים, וזה באמת יצר הרבה תסכול והרבה בעיות, ולקח לי הרבה זמן להתרגל לעובדה שחלק מהמקשים נמצאים במיקום מאוד ספציפי בשונה ממקלדות אחרות שהשתמשתי בהם. רוב המקשים בגודל נורמלי ומאוד נוחים ללחיצה לדעתי, אבל המקשים הספציפיים האלה מאוד דקים, מאוד קטנים ומאוד מבלבלים ולא נוחים לשימוש. גם לאחר הרבה זמן שהשתמשתי בה, היה לי עדיין פעמים שהתבלבלתי ועשיתי מיסקליק מאוד ספציפי עם המקשים האלה. בעיקר שלושת המקשים האלה, כפתור Escape, האוטלוק ו-F1, יצא הרבה פעמים שהתבלבלתי ביניהם, וזה עשה לי הרבה בעיות בזמן משחקים ובזמן עבודה. החיסרון השלישי שלדעתי הוא שנוי במחלוקת זה החלק התחתון של המקלדת. מתחת למקשים יש את האזור הזה, שלדעתי האישית הוא לא הכי נוח, ואני פחות התחברתי אליו, אבל אני בטוח שיש כאלה שאוהבים את החלק הזה במקלדת, שיש מקום נוח לידיים, ויש גם מקלדת גיימינג שבאות ככה. אבל אני ספציפית לא התחברתי לזה במקלדת הזאת, והייתי מעדיף את האפשרות שנוכל לבחור אם אני רוצה את זה או לא, שנוכל להוריד את זה מתי שבא לי, אבל במקלדת הזאת זה פשוט מובנה. בנוסף, המקלדת הזאת מוצבת בצורה מאוד משעממת ובצבעים מאוד מאוד מדקים של שחור ולבן. אבל בסופו של דבר זו מקלדת משרדית, ועבודה משרדית זה עבודה מאוד מדכאת ומשעממת. ועכשיו היתרונות במקלדת הזאת. היתרון המשמעותי ביותר במקלדת הזאת זה העובדה שזו מקלדת אלחוטית. כלומר אין כבלים שמפריעים באמצע, שום חיבורים, שום בעיות, ולדעתי אישית זה חוסך הרבה מקום, בעיקר כשהמקלדת הזאת ממש גדולה, אז עוד כבל יעמיס עלינו. בנוסף, את המקלדת הזאת אני לא צריך להטעין אף פעם. מה שצריך לעשות זה להחליף סוללות מתי שאני רוצה, ופשוט יש לי מקלדת שעובדת להרבה מאוד זמן. יתרון נוסף שאני ממש רוצה לציין לכם, זאת העובדה שהמקלדת הזאת מחזיקה ממש טוב במשך תקופה מאוד ארוכה. בניגוד למוצרי גיימינג אחרים שקיבלתי ואו קניתי, המקלדת הזאת החזיקה הרבה יותר זמן מהם. ולא היו שום בעיות עם המקלדת הזאת, לא בא במקשים, חיבורים או כל דבר אחר, והעובדה שמדובר פה במקלדת משרדית מאוד פשוטה, זה מאוד הפתיע אותי. ועכשיו כשסיימנו לדבר על מקלדת המשרד של מייקרוסופט, עכשיו הגיע הזמן לעבור למקלדת הגיימינג החדשה שקיבלתי, GMMK3 של חברת גלוריוס. עכשיו אנחנו נבדוק את המקלדת החדשה של בפעם הראשונה, ולקח לי חודשיים לעשות את זה כי לא היה לי כוח. anyways, יש פה למטה, פתוח. האם אתם מוכנים לראות מה יש עוד פה? רגע. ריח של מקלדת חדשה, אהוב עליי. כן, זה כמו הפעם הראשונה בפנים של זה. בואו, נשים את התקרה, מהדינים. זה בעדינות. אוקיי, זאת המקלדת. נוציא את זה שנייה מהקופסה.
וואלה, זה גם בעברית וגם באנגלית. לפי הקופסה זה היה נראה שזה רק באנגלית. זה משהו שלא ידעתי, זה כבר נחמד. זה אשכרה מקלדת כבדה, יש איזה משקל. אני אוהב את המראה שלה. וואלה, זה מרגיש ממש יפה. אבל זה כתום למטה, זה גם מוזר, זה פעם ראשונה שאני רואה מקלדת כזאת. אז עכשיו אנחנו הולכים להשוות בין המקלדת הזאתי, שהייתה במשך שנה שלמה, שגנבתי, למקלדת החדשה שלי. המקלדת החדשה מגיעה איתה עם כמה דברים. מקשים נוספים שאתם יכולים להחליף, מגיע עם 2 חולצי מתגים, מברגה קטנה, 3 סוויצ'ים ו2 רגליות גומי. וכל הדברים האלה די שימושיים וגם מאוד נחוצים בשביל מקלדת מהסוג הזה. בניגוד למקלדת המשרדית, שכל מה שהיא באה איתה זה עכבר אלחוטי. עכשיו בואו נדבר על הפיצ'רים המיוחדים של המקלדת. נתחיל מהפיצ'ר המאוד אהוב עליי, שזה העיגול הזה פה. מה שאתם רואים פה זה כפתור כיוון הווליום. אני יכול לסובב את זה ולהגביר או להנמיך את הסאונד שיוצא מהמחשב שלי, וכשאני משתמש בדבר הזה אני ממש מרגיש כמו די-ג'יי במסיבות הענקיות האלה. דבר שני, אורות מגניבים. כל מקלדת גיימינג חייבת אורות מגניבים. למה? כי זה יפה, זה מגניב וזה צבעוני. אבל זה דעה אישית שלי. ואני יכול לעצב את האורות במקלדת לפי הרצון האישי שלי, אני יכול לבחור איזה צבעים, איזה קצב, ואיך זה יופעל, מתי שאני רק רוצה. ואת המקלדת החדשה שלי יש לי כבר אותה כמעט חצי שנה, מאז שצילמתי את הסרטון הזה, ככה שיצא לי לנסות אותה תקופה, ולהתרגל אליה, וההבדלים משמעותיים. מבחינת נוחיות, לשחק במקלדת כזאת הרבה יותר קל ונוח לי, המקשים נוחים וקריאים, הגודל מושלם והסאונד מספק. ובניגוד למקלדת המשרדית ששיחקתי איתה, אני אשכרה יכול לראות את המקשים שאני לוחץ עליהם ולא להתבלבל ביניהם ולהסתבך באמצע משחק. ואני אומר בשיא הכנות שאני ממליץ מאוד על המקלדת הזאת, אפילו שלא משלמים לי על פרסום פה. גלוריוס, אם אתם רואים את זה או כל חברה אחרת, זאת ההזדמנות שלכם לתת לי ספונסר. אז בואו נסכם את זה פה. האם מקלדת גיימינג זה משהו שחייב? מקלדת גיימינג איכותית לא תעשה אתכם שחקנים הרבה יותר טובים ותביא תסקיל מסוים, ואפשר כמובן לשחק עם כל מקלדת שהיא עובדת ומתפקדת כמו שצריך. אבל אני ממליץ להשתמש במקלדת טובה שמותאמת למשחקים שלכם ולנוחיות ולהנאה שלכם, כי זה באמת עושה את ההבדל ממקלדת רגילה. בגלל שחברות גיימינג שיצרו מקלדות מהסוג הזה וציוד גיימינג בכללי, יצרו את המוצרים שלהם במיוחד כדי להתאים אותם לקהל היעד שלהם, שזה הגיימרים, כדי לתת להם מוצר איכותי שמחזיק ונותן את מה שאנחנו צריכים כדי לשפר את חוויית המשחק שלנו. אז אני ממליץ לכם, תקנו מקלדת גיימינג איכותית וציוד גיימינג מתאים למשחקים שלכם ולנוחיות שלכם, זה יעשה לכם שיפור מדהים. זה הביקורת שלי על המקלדת החדשה שלי. אם אהבתם את הסרטון הזה, אשמח שתגיבו למטה, תנו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, ומי שרוצה להצטרף לחברי המועדון ובנוסף, יש הדיסקורד, אתם מוזמנים להצטרף אליו. אני הייתי צ'רחוב ונתראה בסרטון הבא.